וזה פחות מסתדר. אז מה, מה הבעיה בזה? הבעיה היא שאתה רוצה שנתחבר. למה? שיהיה נפרד, מה אכפת לך? אתה רוצה להיות עם הבחורה. אבל בכל דבר יש יתרון, נכון? כן, פה יש לי מישהי אחרת, נכון. לא, יש, נו, אז מה הבעיה? אתה רוצה אותה, תרגיל לזה. אז מה, אבל אמרנו שאין דבר, אתה אמרת קודם. שאין חיסרון. נכון. אני יכול לראות את זה כיתרון אפילו. נכון. אבל אני... נו, אז מה הבעיה? אבל אני רוצה לבחור... לא מרגיש ככה. לא, אבל לפעמים זה כיף לבחור בגישה שאתה בוחר. עוד פעם. אני בחרתי בגישה לראות איזה חיסרון. מותר לי? אני אומר... זה לא שואל מה שאני אומר. אני לא אמרתי כלום, אני שואל. אבל אני עדיין בוחר לבחור את זה כחיסרון. קודם כל, אם אתה בוחר לראות את זה כחיסרון, זאת אומרת שאפשר לראות את זה כחיסרון. עכשיו, דבר נוסף, למה שאתה בן אדם הגיוני תרצה ליצור לעצמך חסרונות בחיים? הרי אתה מנסה אחר כך, החיסרון הזה גורם לך להרגיש טוב. כי זה אתגר, אתה רוצה להשיג את מה שאתה רוצה. רגע, לא, אני לא מדבר. ולמה אתה מחפש אתגר? לא, זה כיף, כל החיים שלנו זה סוג של... ולמה אתה מחפש כיף? כי זה נושא אדרנלין. ולמה אתה מחפש אדרנלין? כי זה מעניין. ולמה אתה צריך שיהיה לך משהו מעניין? כי זה עושה לי... מה רב משעמם? שיהיה משעמם, יש גם יתרון. אבל יש גם יתרון, ולא להפעיל את המחשבה. אבל יש רגעים שבא לי לעשות את זה, יש רגעים שבא לי לחשוב. למה? אז בסדר, אבל אפשר גם בלי זה, אבל לא? אפשר גם לישון, נכון. נכון, אז מה הבעיה? טוב, אני רק אומר שזה כאילו... לא, אבל אני שאלה, עכשיו נתחיל מההתחלה. יש משהו שאתה חושב שוב, יש בעיה כלשהי בעולם בעיניך? או שהכל מושלם פרפקט? אם עכשיו אתה אלוהים, אתה משנה משהו? עכשיו נותנים לך, אלוהים אומר, יש לך 24 שעות לתקן את מה שנראה לך שטעון תיקון. אתה משנה כמה דברים, אתה אומר, הכוס הזאת ימינה, זה... עושה כפתור שאתה אוכץ עליו, אתה יכול לעזור לאיזה גיש אתה רוצה. יפה, דוגמה. למה? זאת אומרת שאתה חושב שזה שאין את זה, זה בעייתי. לא, זה לא בעייתי, זה יותר מעניין. אוקיי. אז מה אם זה, אבל למה אנחנו צריכים שיותר מעניין? שיהיה משעמם, מה הבעיה בזה? כי עניין, אני רוצה לך יותר להפעיל לך את הראש, יותר... ולמה אנחנו צריכים להפעיל את הראש? שתחווה דברים, שתרגיש התרגשויות. ולמה צריך לחוות התרגשויות? שיהיה בלי התרגשויות, כמו מת. כי זה מעיל לך את כל החושים. אבל למה צריך את זה? ואם לא יהיה את החושים, אז מה? כמו שאלתי, למה צריך אהבה? עושה לך כיף. זה מה שאני שואל, למה צריך אהבה? זה בדיוק מה שאני שואל. כשאתה מואף, אתה מרגיש למה. מה? רק כשאתה מואף, אתה מרגיש למה. לא, אני שואל אותך, אני לא יודע, אני שואל אותך. יש רגש, ברגש שאתה מרגיש את זה. אתה לא מרגיש את זה במחשבה, אתה מרגיש את זה ברגש. אתה יודע למה אתה צריך אהבה? למה אתה מחפש אהבה? כן. למה? זה עושה לי כיף, זה עושה לי אנרגיה, זה עושה לי... כן, ברור, אבל למה זה עושה לך אנרגיה? כי חסר לך אנרגיה, אם לא חסר לא היית מחפש, נכון? אם לא חסר לך אנרגיה, היית מחפש אנרגיה באהבה? כן. אם לא חסר? אם לא חסר? אם לא חסר? אם לא חסר, לא יתפס. יפה, אז למה חסר לך אנרגיה? כי אני חושב שאין בן אדם שלא חסר לו. אני שואל עליך, מה אתה יודע מאחרים? כן, דבר עצמי, מיכל, כי... אבל למה חסר לך אנרגיה, למה? כי אתה צריך משהו שתמיד חסר למשהו, להשלים את התמונה. אז תמיד חסר משהו? כן. למה, וזה בעייתי או לא בעייתי? לא בעייתי. מה? אז אם זה לא בעיה, אז למה לנסות לפתור את זה? אני רוצה להשלים את זה. למה להשלים את זה? תשאר ככה, איך שזה. אתה שואף יותר. למה? למה? תגיד, אני טוען שאתה צריך להגיד, תמיד חסר לי משהו ואני אשאר עם זה אחרי זה. זה פחות מאמץ, אתה יודע, זה הרבה יותר קל. אני אגיד משהו אחר, חסר לך משהו, ואתה תשאף לנסות להשיג אותו. למה? למה לא? אתה לוזר, אתה רוצה להיכנע? לא, לוזר זה אם אתה חושב שאתה, אם אתה שופט את עצמך כלוזר, אז זה נכון, אבל למה שתגיד שאתה לוזר? תגיד, חסר לי, וככה זה טוב, ואין שום חיסרון, ואין שום בעיה, והכל מושלם, וכל דבר יש יתרון, וזהו. תגיד ככה, אתה לא, אתה תלך אחורה, למה? לא, אתה לא תלך אחורה, אתה תשאר במקום פשוט. אתה לא תתקדם. נכון. אתה גם אין הזמן תלך אחורה. גם נכון, עד שאתה תמות אפילו. אם אתה לא תאכל, אתה לא תשתה, אתה לא תעשה כלום, אתה תמות. צריכים שאיפות בחיים. למה? בחיים. אה? ככה זה בחיים. לא, אני יודע שככה זה בחיים, אבל שאלתי למה. תן לי תשובה כל דבר למה. אין לך תשובה. אני לא מחפש את התשובות ללמה. אם אני עכשיו אני אשתגע, לא רוצה. אני יודע, אני מרגיש, ככה הגוף שלי מרגיש, לא רוצה שום דבר, למה, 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 למה. אבל אני יכול להגיד לך את התשובה למה. אז אני אסביר לך את התשובה למה. אבל אתה חושב שאתה מסביר את התשובה, אני לא רוצה לשמוע את התשובה. אני מגיע את התשובה בחיים שלי. אז מה התשובה? אתה חושב שאתה יכול להגיד את התשובה? אז אני מגלה אותה עם הזמן. אתה חושב שאתה יכול להגיד את התשובה? אני חושב שאתה לא יכול להגיד את התשובה, כי אתה, אין לך את הכלים, למה לך יש את הכלים יותר ממני, תתת לי תשובה? אני אמרתי שיש לי את הכלים יותר ממך. אני לא נתחיל את התשובה. רגע, לי יש את הכלים יותר ממך לתת לך את התשובה. אתה יודע למה? למה? שאלת למה. כי אני לא פחדתי אולי להשתגע. אתה אומר, אני לא רוצה את התשובה כי אולי אני אשתגע, וזה יבוא לי כבר בחיים לבד, ואני אמרתי, אני לא סומך על אף אחד שיתן לי את התשובה, ואני לא אכפת לי אם אני אשתגע. אמרתי, אני אשאל למה עד שאני אבין. עכשיו, גם אתה יכול לעשות את זה. אבל אתה אומר שאתה לא רוצה, אז אני התאמצתי, הלכתי, עבדתי,
עכשיו אני אבחר את התשובה. עכשיו אתה יכול להגיד היא נכונה, תפגיד היא לא נכונה, אתה יכול להגיד לא בא לי לשמוע אותה. אבל אני מסביר לך למה להשתקל להם, כי אני טוען שאני בדקתי ומצאתי. עכשיו, תבין, זה הכל. עכשיו, מה אני טוען? ומה אני טוען? אני טוען שמה שאתה אומר זה נכון. בכל דבר יש יתרון, וכל בעיה אפשר להגיד שהיא הכי טובה, ואפשר למצוא יתרון בכל דבר בעולם. אלא מה? שבלב, אתה, למרות שאתה מסתכל על חצי הכוס המלאה, אתה גם חווה את חצי הכוס הריקה. וגם כשאתה ממש נהנה בחיים, אתה תמיד, בתת מודע שלך, היית רוצה שיהיה יותר טוב, איך שאמרת. תמיד יש לך אינסטינקטיבית כזה, אולי אפשר להוסיף משהו, אולי שם יותר טוב, אולי ככה יותר טוב. זה מנגנון מובנה בבן אדם. עכשיו, ולכן אמרתי קודם, שיש כאלה שכל הכוס שלהם ריקה. למה כל הכוס שלהם ריקה? מה זאת אומרת כל הכוס ריקה? הכוונה היא גם אליה, אבל היא גם רק ריקה. כל דבר בחיים יש בו יתרון, אבל בכל דבר בחיים גם יש חיסרון. עכשיו, השאלה היא, עכשיו, אבל מה לעשות שהבן אדם תמיד רוצה לשפר? עכשיו, השאלה נשאלת היא, זה איך הבן אדם, מה שאני מנסה להסביר, זה איך הבן אדם יכול להגיע למצב שהוא יצליח להכיל בתוכו מבחינה רגשית את זה שתמיד יש לו חיסרון. איך יצליח? עכשיו אני מסביר לך מה הטיעון שלי. הטיעון שלי אומר, זה שאם בן אדם יבדוק למה אני חושב שיש בזה חיסרון בכל דבר בעולם. כך כל דבר, יש אינסטינקטיבי, בן אדם אומר, יש חיסרון. לא משנה במה תבילו, נמצא לך חיסרון. עכשיו, גם אלוהים לא מרוצה, איך אני יודע? כי גם הוא משנה כל הזמן. הוא אלוהים, הוא משנה. תבין, הוא לא יכול להחליט, בוא נעשה ככה סופי. הוא עושה, מחליט, ואומר, טוב, תוזיז טיפה שמאלה. עם יד, הוא לא משנה. עכשיו, מה שאני בעצם בא לומר, זה שאם בן אדם יבדוק מאיפה מגיעות המחשבות, מה זאת אומרת מאיפה מגיעות המחשבות? מאיפה מגיעה חוויית החיסרון? הסכמנו שבן אדם תמיד חווה חסר, תמיד רוצה יותר, תמיד זה. עכשיו, בן אדם צריך לבדוק מאיפה זה עצמו מגיע. ואם אתה תבדוק מאיפה זה עצמו מגיע, מה שאני טוען, שזה מגיע מתוך המבנה של התפיסה שלך. המבנה של התפיסה רגיל לקטלג דברים. עכשיו, נכון שיש את כל הספקטרום. גם יש, גם אין וגם באמצע. אני מסכים איתך. אבל יש דבר אחד שהשכל לא יכול לעשות. שהתפיסה לא יכולה לעשות. מה היא לא יכולה לעשות? היא לא יכולה להגיד זה גם רק יש וגם רק אין. זה השכל לא יכול לעשות. זה אנחנו מסכימים? אתה יכול להגיד יש? כן. בוא נראה. כן, אפשר. אפשר להגיד יש. אפשר להגיד יש ואין. אפשר להגיד אתה אין. לא בטוח, שאתה לא בטוח בדברים. זה יש ואין. לא, אני מסכים. לא, אם אתה, אז אתה אומר, אני לא יודע אם זה יש או אין. אבל אתה לא יכול להיות בטוח שיש ובטוח שאין בו זמנית. אתה לא יכול. אין אפשרות. אתה יכול להגיד, אני לא יודע אם יש או אין. אני לא יודע האם יש, אולי אין. יש מאחוריך סיני, אולי יש, אולי אין. אבל אתה לא יכול ברגע אחד, ברגע באותו נקודה בציר הזמן, להגיד 100% יש מאחורי סיני, 100% אין. אין אפשרות, כי או שיש או שאין. נכון. אז לא, אז אין, זה לא קרה בכלל. אני מסכים איתך, אז אני לא מתווכח איתך. אבל אני שלא יכול להיות מצב שגם יש וגם אז כן יכול להיות. לא, אז יש, אבל אני מסכים איתך. לא, אתה עכשיו חולם ואני חולם, אז בכלל לא דיברתי איתך, זה בחלום. לא, אתה מדבר איתי בחלום. נכון, אבל עכשיו לא בחלום. אני מסכים איתך, תקשיב, אני מסכים איתך, מה אמרתי? אמרתי כזה דבר. יש לנו את הקצה של היש, יש לנו את הקצה של האין, ויש לנו באמצע, לדוגמה, לומר אני חולם שיש פה שולחן, זה בעצם לומר גם יש וגם אין, נכון? מה אתה אומר? אתה אומר לא. אם אני אומר שאני, אם אני נגיד מדמיין פיל, אז גם יש פיל וגם אין פיל, נכון? אם אני מדמיין אותו, ואני מודע לכך שאני מדמיין אותו, אז אני גם חווה את היש וגם חווה את האין, נכון? אבל התודעה לא יכולה לחשוב שרק יש, רק יש ורק אין. אתה לא יכול לחשוב, יש פה פיל שאני עכשיו מחזיק אותו ממשי לא בחלום, ובו זמנית אין פה שום פיל, שום חלום, שום דבר. אנחנו מסכים. את הקונטרסט, קונטרסט בין השחור ללבן, אתה לא יכול לחבר. אתה יכול להגיד יש אפור, אבל אתה לא יכול להגיד יש רק שחור מוחלט ורק לבן מוחלט בו זמנית, נכון? יפה. עכשיו, אני טוען שיש קשר בין זה שהתודעה לא יכולה להבין דבר והיפוכו, לבין זה שתמיד בן אדם חווה שחסר לו משהו. למה שאני טוען, טיעון.
למה? מה הטיעון אומר פה? הטיעון אומר שבגלל שאתה לא יכול לדמיין דבר והיפוכו, אתה לא יכול לדמיין, אתה יכול לדמיין לשילוב, אבל אתה לא יכול לדמיין 100% שחור, ובו זמנית 100% לבן, לא יכול לדמיין. ולכן, תמיד אתה לא יכול לחשוב, תמיד חסר לך משהו, כי לא משנה מה שאתה נתפס, אתה בעצם לא יכול לתפוס את ההיפוך. זה תמיד אתה חסר, אתה יכול להגיד שלמות. זה מה שאני אומר, יפה. ומה אני ממליץ, מה אני אומר? אני אומר שאם אתה תתבונן מאיפה מגיעות המחשבות, מה זאת אומרת מאיפה מגיעות המחשבות? אני אסביר, אני אסביר מה הכוונה. מאיפה מגיעות המחשבות, הכוונה, תשאל את עצמך, למה אני חושב שזה שחור ולא לבן? למה אני חושב שזה יש וזה אין? תשאל את השאלה הבסיסית ביותר, אז אתה בעצם תבין, מה אתה תבין? אתה בעצם תצליח להסתכל על התפיסה עצמה מבחוץ. מה זאת אומרת? אתה תבין שבתודעה שלך אתה רואה רק שחור, או רק לבן, או אפור, אבל אתה תצליח לראות את זה עצמו מבחוץ. אתה תצליח להבין שמבחינה מוחלטת יכול להיות שזה רק שחור ורק לבן בו זמנית. אני... שאין דבר כזה שחור ולבן בכלל. שנייה, אני מסיע שאתה אומר שכמה אני מסתכל עליך, אני מבין שזה התפיסה שלי. כאילו שזה מה שאני רואה, זה מה... אבל איך אתה חווה? שנייה, שנייה, שנייה. לא תשאר. זה המצלמה שלי, כאילו, המצלמה שלי גורמת לי לראות, כביכול. זה הכלים שלי. יכול להיות שבכלל יש פה משהו אחר. כשיש תודעה שלך שמבינה שהמצלמה של העין רואה אותי, נכון? אבל השאלה היא, האם התודעה שלך גם רואה את המקום של ה... אין הבדל בין דבר להיפורו. אני רואה אותך, תקשיב, תסתכל. אני רואה אותך, אוקיי? אני... תודעה, בעין שלי, של התודעה, רואה אותך, אוקיי? אבל אני, כשאני רואה אותך, אני גם רואה את מה שיש לפני אני. את המקום ש... שבו אין הבדל... כן, שלי שהוא גם במקרה שלך. את המקום שיש לפני הכל, שבו אין הבדל בין רואה אותך ללא רואה אותך. עכשיו, כשאני רואה אותך, אני חווה את זה בפרספקטיבה נוספת. זה הכל. כן, זה אני. זה עדיין אני. בסדר, אז אני מסביר, אז איך אתה מגיע לזה? אז איך אתה מגיע לזה? על ידי שאתה מתבונן עם עצמך, על דבר שאתה ממש בטוח בו, מי אמר שזה ככה? כי אני בטוח בזה. אבל מי אמר שמה שאני בטוח בו לך? אני לא בטוח בכלום. אמיתי. לא בטוח בכלום. אמיתי. סתם, תקשיב. כשאתה גונבים לך את תעודת זהות. אני יכול להתבאס, אני יכול לקוס, אני יכול זה, אני יכול זה, אבל מה זה משנה? אני צריך לדעת. תקשיב, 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 תקשיב. יש בחיים דברים שמשנים לך יותר ויש דברים שמשנים פחות, נכון? עכשיו אני אומר שתנסה להתבונן על האחיזות שלך, על הדברים שאתה בטוח בהם. כי אתה בחוויה שלך אומר, זה או שחור או לבן. או אפור, בסדר? אני רוצה מה שאני מנסה לטעון, זה שאת כל הנפרדות הזאת, תסתכל עליהם בחוץ, מהמקום שאין הבדל בכלל בין יש לאין. זה מה שאני אומר. או אני תקוע. ואיך תגיע לזה? על ידי שתנסה להסתכל.